שלום לכולם, אני לידור משירות הלקוחות של אינטראקטיב ישראל. בסרטון הזה אני אסביר כיצד להירשם למערך האבטחה דו-שלבי דרך האפליקציה. כרגע אנחנו נמצאים בתוך אפליקציית המסחר שלנו, אינטראקטיב IL. כאן נלחץ מצד שמאל למעלה על Services או שירותים, במידה וזה בעברית. לאחר מכן, Register Two Factor או יירשם למערך האבטחה דו-שלבי. No Thanks. Continue. במידה ואנחנו משתמשים עם אייפון, כנראה תעלה הודעה שתבקש מאיתנו ללחוץ על Account Credential. נא ללחוץ על זה. בעמוד הזה אנחנו מכניסים את שם המשתמש והסיסמה של חשבון המסחר שלנו. בדיוק אותו דבר כמו בהתחברות. לאחר מכן נלחץ Continue. מיד נקבל הודעת SMS, רק נצטרך ללחוץ על Get Activation Code. במידה ואנחנו משתמשים עם אייפון, ברגע שנקבל את הודעת ה-SMS ונאמת איתה, זה השלב הסופי. למשתמשי אנדרואיד ישנו תהליך נוסף שנדרש לבצע, שבו אנחנו מגדירים קוד פין בעל 4 ספרות שישמש אותנו להמשך הדרך. קוד ה-SMS ראשית, ולאחר מכן קוד הפין שאנחנו בוחרים. אחרי שסיימנו להגדיר לעצמנו את קוד הפין, שוב, חשוב מאוד לשמור אותו, נלחץ Activate. הפעלה הצליחה, Activation Succeed. נלחץ Continue. ו-Trade. בשלב הזה אנחנו מתחברים לחשבון שלנו דרך האפליקציה, בשביל להשלים את תהליך ההרשמה למערך האבטחה דו-שלבי. נזין את שם המשתמש בסיסמה שלנו בדיוק אותו הדבר כמו מקודם. לאלו מאיתנו שמשתמשים בזיהוי פנים או טביעת אצבע, אנחנו נשים מיד עכשיו את הביומטרי שלנו. במידה ואנחנו לא משתמשים בזה, אנחנו עדיין צריכים קוד הפעלה לנייד שלנו בשביל שנוכל להפעיל את מערך האבטחה הדו-שלבי. אז גם אם אין לנו מערך אבטחה ביומטרי, אנחנו יכולים להשתמש בקוד הפין שהגדרנו ברגע שאנחנו נרשמנו למערך האבטחה, או להשתמש בקוד ההפעלה של האייפון שלנו בכניסה לאייפון. לאחר שהתחברנו לחשבון המסחר שלנו והפעלנו את מערך האבטחה הדו-שלבי, כל התחברות מכל פלטפורמה אפשרית, בין אם זה אתר או תוכנת AWS, תשלח לנו התראה לאפליקציה, בדיוק אותו הדבר כמו הודעת וואטסאפ, נלחץ עליה ונבצע או את הזיהוי הביומטרי שלנו, או אימות עם קוד פין. שיהיה לכולם בהצלחה, להתראות.